סוגיית המסתננים משסעת את החברה הישראלית כשהמאבק בין ימין לשמאל על גירוש המסתננים מתעצם. סקר חדש שמפרסם ישראל היום מגלה שקרוב ל-60% מהציבור תומך בגירוש מסתננים. שלום לענת ברמן מהמרכז למדיניות הגירה הישראלית. אז פסיקת בגץ קבעה שהמדינות שאליהם רוצים לגרש את המסתננים הן לא מסוכנות. אנחנו רואים את גם את אלדד בק מישראל היום נסע לרואנדה כדי להוכיח שהמצב שם בסדר גמור. מאיפה מגיע כל הקמפיין הזה שמשווה את בעיית המסתננים לשואה? נכון, בית המשפט העליון אישר את ההסכמים שהתגבשו אחרי שנשלחו שתי משלחות מישראל, כולל ליועץ המשפטי לממשלה לשעבר ויינשטיין, שהיה ברואנדה בעצמו. בית המשפט העליון מאשר את ההסכמים האלה ודוחה בעצם את כל הטענות של ארגוני זכויות האדם שעתרו, ארגוני הסיוע למסתננים, בטענה שהמדינות השלישיות הן בטוחות, וגם מבקר את ההצהרות שלהם, את העדויות, את הטענות, בטענה שהן לא אמינות ומגמתיות. כן. זאת אומרת, המדינה השלישית, ההרחקה למדינה השלישית מגובה בהסכמים שאושרו הכי עליונה של המדינה. כן, ורשות האוכלוסין מדווחת על 38,000 מסתננים, לא כולל ילדים. הנתונים האלה נכונים? יש לכם נתונים? הנתונים הרשמיים לגבי 38,000, כמו שאמרת, זה לא כולל ילדים, זה לא כולל מסתננים לא רשומים, אנחנו מעריכים שהמספר גבוה הרבה יותר. וצריך גם להבין לגבי הטענות של אולי ניתן להם מקלט, זה בסך הכל פחות מ-40,000, מה קרה, ישראל יכולה להתמודד עם זה. אז לא, כי ההתמודדות לא תהיה עם 40,000, אנחנו צריכים לזכור שברגע שנותנים מעמד ל-40,000 איש, אנחנו גם לא נוכל למנוע מהם אחר כך איחוד משפחות, זו אוכלוסייה שתביא, יש פה יותר מ-80% של גברים, צעירים, רווקים, שיביאו את המשפחות שלהם, את הנשים, את הילדים. שכבר היום יש להם ילדים, כלומר, המשפחות מתרבות, אבל באמת רציתי לשאול אתכם, אותך, מהמרכז למדיניות הגירה, מה הפתרון שאתם מציעים במידה והגירוש לא יצא לפועל? האם הפיזור שלהם ברחבי הארץ הוא משהו שנראה לכם כמו משהו מקובל, פתרון מקובל? הייתה הצעה לפיזור, אבל ארגוני הסיוע למסתננים עתרו לבג"ץ נגד נוהל גדר חדרה, זאת אומרת, מנעו את הפיזור, היום הם אומרים למה שלא נפזר, זאת אומרת יש פה כל הזמן איזשהם ניסיונות לשים מקלות בגלגלים למדיניות של הממשלה. אנחנו מאוד מקווים קודם כל שההרחקה הזאת תצא לפועל, שהמדינה כן תבדוק את הבקשות שכבר הוגשו, אנחנו צריכים לזכור שמי שהולך להיות מורחק זה אנשים שלא הגישו בקשות מקלט, שזה בין 70-80% מהמסתננים לא הגישו בקשות מקלט, וגם אנחנו מדברים על הרחקה רק של גברים, רווקים, צעירים, ללא משפחות, לא של נשים ולא של ילדים. התוכנית באמת צפויה לצאת לפועל ב-1 באפריל, מה הסיכוי שאכן התוכנית הזאת תקרה, תתממש? אנחנו לא יודעים, כרגע אנחנו, זאת המדיניות, אנחנו רואים קמפיין מאוד אגרסיבי של ארגוני זכויות לזכויות מסתננים, מאוד אגרסיבי, אני לא יודעת כמה הוא משקף את העמדות, כנראה שלא לפי הסקרים, אבל הם שלפו את הנשק הכי חזק, שזה השואה, שזה השוואה מופרכת ולא מוסרית בעיניי, שגובלת בהכחשת שואה כמעט. כן, אין ספק, אני רוצה באמת לצרף את הפרשנים שלנו, ראינו את הקמפיין המתוזמר של אנשי הרוח, אנשי השמאל. קודם כל לא קמפיין, אלא מסע ציבורי. כן. בעברית צחה בשבילך, שפטל, כן. זה מסע ציבורי שאני לא חושב שהיו כמותו רבים, אם בכלל, רצוף שקרים, סרסרות בזויה ונלוזה בשואה. אין מילה אחת אמת שיוצאת מהלוע של אנשי השמאל האלה. מטרתם איננה הומנית. מטרתם כרסום ביהדותה של מדינת ישראל, להשאיר את האנשים האלה כאן, לתת להם מעמד, כמו שנאמר כאן, כתוצאה מזה יבואו עוד 150,000 במסגרת איחודי משפחות, ילדים וכולי, וכך לכרסם ביהדותה של המדינה חד וחלק. כל ארגוני השמאל הקיצוניים האלה מתנגדים בגלוי להמשך קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, ורוצים להפוך אותה למדינת כל אפריקניה. כן, ומתעלמים כמעט לחלוטין מהמצב של תושבי דרום תל אביב, מהזעקה של תושבי דרום תל אביב. זה לא מעניין אותם בכלל. זה לא מעניין אותם, אבל צריך לראות פה את המעבר החד הזה בין ארגוני סיוע למסתננים שפועלים בבגץ, פועלים בצורה משפטית, ואנחנו
רואים את זה עוד מ-2007, התקפות כל הזמן לבגץ לתקוע כן. חוקים. ברגע שהארגונים האלה הפסידו, והם הפסידו ברגע שנשיאת העליון ובגץ הכשירה את המעבר למדינת שלישית, המעבר מארגונים משפטיים לארגוני תעמולה, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו. לכן כל מי שמדבר היום על עובדות, תוהה איך הוא לא מצליח לשכנע את אותם ארגונים. כן. כי השיח פה כרגע הוא לא שיח של עובדות, הוא שיח של קמפיין, של תעמולה, ולכן פתאום אנחנו פחות שומעים את האגודה לזכויות האזרח, והרבה יותר את רבנים לזכויות אדם. כרגע זה מסע תעמולה שמנסה ליצור מניפולציה לחברה הישראלית ומקבלי החלטות. כן. וזה מקצין ככל שהחברה ומקבלי החלטות, מציבים מענה עובדתי מול השקרים האלה. כן, כשענת, באמת המסע הזה מתוקצב בלא מעט כסף שהושקע בו לאורך השנים, אני מניחה. כן, זה ארגונים עם משאבים מאוד גדולים, שהם יודעים טוב מאוד איך להשתמש, והם משתמשים בעיקר בדרך התודעה, ניסיון להשפיע על התודעה. אנחנו רואים את זה החל מהידיעות הקטנות ביותר בעיתון ועד לפתיח של ארץ נהדרת. וזה, אנחנו נקווה שזה לא ישפיע על מקבלי ההחלטות. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונתעדכן. ענת ברמן, תודה רבה לך. תודה לך.